Hi everyone, I'm Sarah Blau, and I have the privilege to be sitting here today with Rotem Sharabi, who's going to be sharing her family story with us today, story of her two uncles, which you see right here in her shirt, and she's going to be sharing words of inspiration. But this interview is going to be a little bit different than usual because I get to break my teeth in Hebrew. So the interview will be in Hebrew, and we're going to add subtitles for you. And the main thing is we want to help Rotem be able to amplify and share her message from her family, from her heart. So, את מוכנה? Yes. אז קודם כל, תתחילי מההתחלה, מהסיפור בשמחת תורה, מה קרה למשפחה שלך, אוקיי. אז אני רותם, בת 20, גרה בשומרון, באלפי מנשה, ובשמחת תורה לא קמנו להקפות, אף אחד מאיתנו. זה היה ממש בדיעבד נס, כי אם היינו קמים להקפות בזמן, אז היינו שומעים את כל מה שהלך בקיבוצים באותו זמן. אז התעוררתי בשעה 2 בצהריים, ממש מאוחר, והדבר הראשון ששמעתי כשירדתי למטה במדרגות זה שחמאס השתלטו על בארי. לא הבנו מה זה אומר, אף אחד מאיתנו. וגם ימים ושבועות אחר כך גם לא הבנו מה זה אומר. חשבנו כמה מחבלים נכנסים לקיבוץ, כמו תמיד, זה לא אירוע חריג בדרום ובכלל בישראל. והבנו וככל שעבר הזמן הבנו שאנחנו מתקרבים לקראת אירוע שהוא גדול, שלא תיארנו לעצמנו שזה הגודל שלו. למה את אומרת בארי? כאילו, מה הקשר שלך לבארי? כן, שני הדודים שלי, יוסי ואלי שרבי, גרים בבארי יחד עם המשפחות שלהם באותם ימים. יוסי גר בבית באמצע הקיבוץ יחד עם המשפחה שלו, ואלי גר עם המשפחה שלו ממש קרוב לגדר שמפרידה בעצם את הקיבוץ וגובלת עם השדות של עזה. וכשאמרו בארי וכשאמרו שחמאס השתלטו על עוד קיבוצים בדרום, אז ישר חשבנו עליהם. והדבר הראשון שאנחנו עושים, אבא שלי פותח את הטלפון בשבת כדי שהוא יוכל לעזור, אולי יש לו חברים שם, מישהו שיוכל לבוא לחלץ, וכבר לא היה למי לעזור. יוסי נחטף בשעה 11. מה שקרה זה שמחבלים נכנסו לבית שלו. יוסי החזיק את הדלת של הממ"ד ממש חזק, ובאיזשהו שלב הוא כבר לא הצליח להחזיק אותה. הם הורידו את כולם למטה, לחצר, יחד עם עוד כמה משפחות שהיו שם. עכשיו צריך להבין, בארי זה מקום, אחד המקומות היפים בארץ. זה לא מקום שרגיל לזוועות כאלה. עם כמה שהוא קרוב לעזה, תמיד הוא זכור לי כמקום ירוק ושל אנשים מאושרים ומחייכים. ובאותו יום זה היה בדיוק הפוך. הם הורידו את כולם, בעצם חטפו את יוסי, דוד שלי, ואת הבויפרנד, את החבר של הבת הגדולה יובל, שהיה אצלם בשבת, הוא בכלל לא גר שם, ועוד נער בשם עמית שני, שהיה שכן שם. הכניסו את כולם לטנדר שחור גדול, חטפו אותם לעזה, השאירו את נירה, אשתו של יוסי, ואת 3 הבנות, פשוט שם על הכביש, בלי כלום, בלי נעליים, בלי בגדים, בלי שום דבר. הם תכננו גם לחטוף אותם, אבל לא היה מקום ברכב, אז הם פשוט נסו ותכננו לבוא אחר כך, וזה ממש נס. למה הם פשוט לא ירו בהם? למה שהם ייקחו את הסיכון שהם יברחו, או משהו כזה, אבל זה ממש הייתה השגחה פרטית. אחרי כמה דקות, כשהן יושבות שם, הם הבינו שהן צריכות לעשות מעשה. בכל השעות האלה היו כל הזמן מחבלים בקיבוץ, אפילו לא הייתה שנייה אחת שלא היו מחבלים. ובשנייה אחת השם סידר להם שלא יהיו מחבלים, והם פשוט ברחו לבית שהוא כבר שרוף, כדי שהמחבלים יחשבו שבעצם לא צריך להיכנס אליו. התחבאו שם 12 שעות
עד שצה"ל הגיע. עכשיו, מחוץ לבית שלהם היה תיק של מטעני חבלה, של נשק של המחבלים. הם פחדו שזה כל רגע יתפוצץ עליהם וכזה, ובאמת שצה"ל הגיע, הוא ראה שם את התיק הזה והוא רצה לפוצץ אותו. ואז הם צעקו ואמרו, אנחנו ישראלים, אנחנו מדברים עברית, ואז צה"ל הבין שיש פה משפחה בעצם שכלואה. הוא עשה מסביב, העמיד אותם כזה באמצע, עשה מסביב טבעת עם הגוף שלהם, נירה והבנות, ופה עשו מעגל כזה של חיילים, כדי שאם מישהו ייפגע זה לא יהיה המשפחה שלי, זה יהיה החיילים הגיבורים שלנו. וואו. וגם כדי לחסוך מהם את כל הזוועות שראו בדרך, הם הספיקו לראות כמה גופות ודברים נוראים. ואת זה אנחנו לא ידענו בעצם, ידענו את זה רק אחרי 3 ימים, כי לא היה להם טלפונים, לא היה להם שום דבר, ואחרי 3 ימים נירה בעצם התקשרה מהבית חולים, הם לא נפגעו בגוף, ברוך השם, אבל היא התקשרה מהבית חולים כדי לספר לנו מה שקרה, ושהם בסדר, אבל שיוסי נחטף לעזה. מה השמות שלהם, של הבנות? יובל, אופיר ואורן. אוקיי. מה שקרה בבית של אלי אסור לספר, הצבא לא משתף מידע, אבל אנחנו יודעים שאלי נחטף בשעה 12, ואשתו, ליאן ושתי הבנות, נויה ויהל, רק בנות 13 ו-16, נרצחו ממש אחרי. רק אלי נשאר מהמשפחה שלו, ובאו גם רצחו את הכלב, ממש, זה היה גם את הכלב של יוסי הם רצחו. הם ממש פוחדים מכלבים שם, זה קטע. בכל התקופה הזאת יוסי בעצם נמצא בדירה עם עמית שני ואופיר אנגל שאיתם הוא נחטף. הוא לא ירד למנהרות, ברוך השם. ואופיר אנגל ועמית שני חזרו מהשבי, והם הספיקו לספר שהם כל היום שיחקו קלפים, ושיוסי ממש דאג להם, והיה ממש כמו אבא בשבילם. היה נותן להם מהאוכל שלו, כן. והמחבלים גם ממש כיבדו אותו, באמת שאי אפשר לא לאהוב את יוסי. הוא בן אדם כזה שאי אפשר לא לאהוב אותו, אז זה ממש לא הפתיע אותנו, שגם בשבי הוא היה ככה. אחרי שאופיר אנגל ועמית שני חזרו, מה שקרה, הפרידו אותם מיוסי, והעבירו את יוסי לדירה אחרת, שהוא הגיע לנועה ארגמני ואיתי סבירסקי, שאיתם הוא היה עד היום 102 שלו בשבי. ביום 102 מה שקרה זה שהייתה טעות של צה"ל, הוא בעצם ירה למקום הלא נכון, ונחתה רקטה בדיוק על הבית שלהם, שבו הם היו. לנועה ארגמני נפתח כל הראש, יוסי נקבר מתחת להריסות, איתי סבירסקי גם נפצע. מה שקרה זה שהמחבל הצליח להציל את נועה, הרי שם חיים של חטופים באופן ממש מוזר הם מעל הכל, כי הם בעצם אנחנו קלף בשבילם. הם צריכים לשמור על החיים של החטופים. אז הוא הציל אותה, וגם, קודם כל גם האנשים שם, והם מאוד כאילו, שהעולם לא יגיד שאנחנו פוגעים בנשים, אז הוא הציל קודם כל את נועה, ונועה המדהימה, עם כמה שהיא הייתה פצועה, היא ניסתה לעזור ליוסי, והיא לא הצליחה. ופשוט יוסי נחלק שם. המחבלים באותם ימים הם עשו סרטונים כאלה של מין קטעי וידאו קצרים של כל חטוף, מאיפה הוא, מי הוא, בין כמה הוא, והרי הם משתמשים בלוחמה פסיכולוגית. מה שקרה זה שהם עשו, כאילו אחרי שהם הבינו שבעצם יוסי מת, הם גם רצחו את איתי סבירסקי שהיה איתם אחרי יומיים, ואז הם עשו וידאו שרואים את נועה מספרת על עצמה, את יוסי מספר על עצמו, את איתי מספר על עצמו, ממש חיים, ואנשים, והם פרסמו את הסרטון הזה. עכשיו, אנשים התחילו לשלוח לי מזל טוב, שזה כאילו עוד חיים עכשיו. עכשיו, אנחנו כבר ידענו שיש חשש כבד לחיים שלו, וזה היה כאילו דיסוננס כזה מטורף, אבל האנשים לא ידעו שבסוף הסרטון היה כתוביות, את הסוף נספר לכם מחר.
והמחר היה, שרואים את יוסי ואיתי, גופות, ונועה מספרת בעצם מה שקרה, ושהם נפגעו מאש צה"ל, וזה היה להם מאוד טוב, שהסתדר להם בול, שצה"ל בעצם הורג את החטופים שלנו. כן. Psychological warfare, 100%. Yes. זה קשה וחשוב לשמוע. כן. המשפחה שלכם, איבדתם 4 אנשים, ואנחנו מתפללים לאלי. אני יודעת שאת הולכת ומספרת, ויש לך כל כך אמונה ותקווה. את רוצה לדבר קצת על זה? מאיפה? ב-7 באוקטובר, עם כמה שנחת עלינו אסון כבד, הם קראו לנו דברים שלא היינו חווים בסיטואציה אחרת. ראינו טוב וטוב ולב של אנשים שכל כך אכפת להם. גם אנשים בארץ וגם יהודי העולם. ממש, אני פה עכשיו בארצות הברית מדברת איתך וזה רק כי אנשים פה רוצים לשמוע. אם אנשים לא היו רוצים לשמוע פה, לא הייתה לי סיבה לבוא. וזה גם מה שקורה בשנה האחרונה. הייתי בערך בכל מקום בעולם כדי לספר את הסיפור, אבל זה לא אני. זה בעצם כי יש אנשים שרוצים לשמוע, כי יש אנשים שאכפת להם. וכמו שב7 באוקטובר, מי שגרם לצער הזה, אלה היו, אני לא יודעת אם אפשר לקרוא להם אנשים, אבל הם בסוף בני אדם, פיזית. מי שגרם לזה, גם ככה אני מאמינה שהדבר היחיד שיכול להביא אור זה אנשים. זה הכל האנשים בסוף. ומבחינתי לראות אנשים כאלה, אין דבר יותר מחזק מזה, אין דבר יותר מעצים מזה. וברמת האמונה, נכון שקראו לנו מלא טרגדיות, אבל גם קראו לנו מלא ניסים. זה שהמשפחה של יוסי, בדיוק בשנייה שלא היו מחבלים, הצליחה לברוח ולהסתתר ושלא יעלו עליהם, וגם כל הזמן היו מחבלים בבית שהם היו בו, כי היה תתיק של הנשק. אז מה הסיכוי שלא ישמעו אותם, שלא יראו אותם 12 שעות? זה מעל הטבע. וזה שאלי עדיין חי, מקווים, אבל לא בוסרנו אחרת, לא התבשרנו אחרת, זה נס. שהוא רק נחטף ולא נרצח. אז זה נס. מה הסיבה? הם רצחו את כל המשפחה שלו, למה שהם יחטפו אותו? אז הם קראו לנו הרבה ניסים. את מדברת על שאנשים חיזקו אותך, אבל בעצם את מחזקת את כולם. אז איך את חזקה? איך אמונה בהשם עוזר לך? מה את אומרת לעצמך? קודם כל אני מרגישה שאני כאילו באה לחזק, אבל אני מתחזקת כל הזמן. ואני לא יודעת איך אנשים שלא מאמינים בהשם, ואין להם את האמונה הזאת, היו יכולים לשרוד את המלחמה הזאת. אני כל הזמן אומרת את זה, אין לי מושג. יודעת, כולנו מאמינים בדברים שונים, ואני ממש מרגישה שהכוח שלי בתקופה הזאת זה בדיוק החיבור לקדוש ברוך הוא. אני לא מבינה הכל, אין לי מושג, אני לא מחפשת גם תשובות. אתמול הייתי פה בחמ"ל, בלונג איילנד, של בן אדם מדהים, שבעצם ב7 באוקטובר החליט שהוא עושה מעשה, ומקים חמ"ל, מקים מקום ענק כזה, שאוסף דברים לאנשים ושולח לארץ. כל שבוע הם שולחים מאות תיקים לחיילים בארץ, ואיך שנכנסים כתוב, כשאנשים קורא להם אסון, הרבה אנשים שואלים למה, אבל אנחנו כאן כדי לשאול למה. לא why, אלא For what? For what, yeah. איך אנחנו יכולים לעזור, למה, כן. וזה כאילו, זה דבר שפתח לי את העיניים, כי זה באמת לא סיפור של למה. זה סיפור של מה זה נועד לסמן לנו, הדבר, האסון הזה, איפה אנחנו יכולים להיות יותר טובים, בזכותו, בגללו. אנחנו לא צריכים לשכוח שלפני 7 באוקטובר מה שקרה זה הייתה תקופה של פילוג בעם,
הייתה תקופה של המון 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 פוליטיקות, והיו הפגנות, והיה הרבה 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 שנאה בינינו, ואנחנו יודעים שהדברים האלה מביאים חורבן. ואני מאמינה שזה אנחנו. אז נכון, אלה היו מפלצות שהיו בהוראת הקדוש ברוך הוא, עשו לנו את האסון הזה, אבל בסוף אני מאמינה שהכל זה המעשים שלנו, והכל זה גם איך אנחנו מתמודדים איתה. אם נבחר לתעל את האסון הזה לטוב ולעשות הסברה בעולם, שאולי בזכות זה יוכלו להבין שישראל זה באמת, זה לא כאילו, אנחנו לא פושעים ואנחנו לא רוצחים ילדים בעזה, ואנחנו פה כדי להגן על הבית שלנו. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אגב, כתוב את זה בקוראן, את מה שאני אומרת, זה לא מציע. גם הם, וזה כתוב גם להם בספרים שלהם, אולי בזכות זה, אולי אנחנו נוכל בעצם לעשות עם זה גם דבר טוב, לעשות הסברה בעולם, לאנשים שבטוחים שישראל זה לא צבא מוסרי, וכשאת מסתובבת ומדברת, את מצליחה לדבר על זה, ולמי האודיאנסס שלך? כן, זה מה שאני עושה בעצם כבר שנה, אני מצליחה ברוך השם לדבר על זה. פוליטיקאים, בעיקר, קהילות יהודיות, וגם כל מי שרוצה ומוכן לשמוע. לפני יומיים הייתי ממש פה, בברוקלין, הגעתי איך קוראים לזה? הגעתי לקבוצה של נוער יהודי שלא מכיר בהיותו יהודי, שלא מוכן לקבל את יהדותו, שמזדהה עם הצד הפרו-פלסטיני, והגעתי לדבר. זו אומנם לא הייתה קבוצה גדולה, אבל היה לי חשוב להגיע, וזו הייתה הסברה אחרת, כי אני כבר לא צריכה, זה דרך כלל לא שאני משכנעת את המשוכנעים, שאני כבר משכנעת אנשים שאיתנו, אם זה יהודים בכל העולם, או שאני משכנעת אנשים, מנסה לשכנע אנשים שממש לא איתנו, פוליטיקאים ואנשים כאלה, ופה היו אנשים שהם חצי-חצי, הם לא יודעים איפה הם. הם לא מזדהים כמעט עם ישראליות ויהדות, אבל אחרי 7 באוקטובר אולי משהו כן הצליח להיכנס אליהם, כן? וזו הייתה חוויה ממש מעניינת, הם שאלו שאלות, ואלו דברים שלא היה יוצא לי לעשות, ואני ממש מרגישה שזה כאילו קידוש השם לעשות אותם. שליחות. זה ממש שליחות וממש זכות שלי לעשות אותם, כן. וואו. ואיזה מסר יש לך לנשים, לנו, שאנחנו גרות באמריקה, שאנחנו רחוקות, מרגישות הכל, רואים הכל על החדשות, אבל מה היית רוצה שאנחנו נדע ונעשה ולהוסיף? אמרתי מקודם שהכל זה אנשים, ואנחנו יודעים גם בתור יהודים שכל דבר טוב שאנחנו עושים משפיע על מישהו גם בצד השני של העולם, שאנחנו כולנו יחידה אחת, שאנחנו כולנו קובעים באמצעות המעשים שלנו את העתיד שלנו, באמת. וברמה, לא יודעת, האנרגטית, כל מעשה טוב. נפשי, זה רמה נפשית. כן, כל מעשה טוב, כל חיוך למישהי ברחוב, כל להיעדר באיזושהי מצווה, ולזקוף לזה לזכות המצב, זה ממש משפיע באופן ישיר על המצב, לא צריך להיות בישראל כדי לעשות. אפשר גם מפה, אנחנו בסוף יחידה אחת, ואנחנו כולנו אחד. וברמה הטכנית, אני לא פה ביום יום, והתפקיד שהדבר הזה הוא לא יישכח, והסיפור של המשפחה שלי לא יישכח, והסיפור של המשפחות לא יישכח, זה לא עליי, זה עליכם. אז הייתי שמחה כל מי ששומע את הדבר הזה עכשיו, יחזור ויספר, גם אם זה למישהו אחד או כמה אנשים קרובים אליו, רחוקים ממנו, חברים שלו, משפחה שלו, על הסיפור של המשפחה שלי, על יוסי ואלי, ועל כל שאר החטופים או חטוף אחר שאתם מכירים. Bring them home now. hashtag bring them home now. ממש. יש משהו ספציפי שאת שמעת או שמשהו שנתן לך חיזוק רוחני? שאת רוצה לשתף? אני זוכרת שאחרי הלוויה שלי, לא היה לוויה ליוסי, אין גופה עדיין, היא בעזה.
אבל ישבנו שבעה. ובשבעה הגיע אלינו רב, אני לא יודעת אפילו מי זה הרב הזה. הוא אמר שבן אדם שמת על קידוש השם, בינו לבין הקדוש ברוך הוא אין חציצה. כן, שאין דבר שיכול לעכב את הכניסה שלו לעולם של טוב. אנחנו יודעים לפעמים שיש שנה שצריך לתקן, ובן אדם שמת על קידוש השם כמו יוסי, שהוא נרצח, גם אם זה מהתקפת צה"ל, הוא נרצח כי הוא לא היה אמור להיות שם. נכון. רק בגלל שהוא יהודי. רק בגלל שהוא יהודי, אז הוא מת על קידוש השם, וזה מנחם אותי לדעת שהוא במקום טוב. אנחנו אמנם עצובים, אבל הוא לא עצוב, לא טוב. כן, מקווים בעזרת השם שאלי יחזור אלינו. אמן. משתקם. אמן, אמן. בריא בנפש ובגוף. כן, והלכתי לקבר לאוהל של הרבי מלובביץ', ואמרתי שבלי נדר, אם הוא חוזר, אני באה להגיד תודה. וואו. שיחזור בקרוב אמן. כן. יש לך עוד קשר לחב"ד בכלל בארץ וזה? כן, הביאו אותי חב"ד. שליחת חב"ד בירושלים, חני קנטרמן, רבנית חני קנטרמן, נוצר קשר במהלך המלחמה, ובאתי אליהם לדבר בהפרשת חלה שהיא עושה בכל שבוע בירושלים, ונורא רציתי לבוא לפה, והיא אמרה בטח, אני מסדר את הכל. וואו. ותגידי לי קצת, דיברת על האמונה, את לא יודעת איך אפשר, לחיות בלי זה. את גדלת עם זה? זה כל החיים עם האמונה? חזרנו בתשובה שהייתי בת 6. וואו. כן. אמא שלי באה מבית דתי, אבא שלי בא מבית חילוני לגמרי, תל אביבי עם אבא שלי. וואו. כן. תל אביב זה כזה מאוד חילוני בדרך כלל. ואז אמא שלי חזרה בתשובה ואבא שלי אחריה, וזה בעצם היה תהליך ארוך שנמשך עד היום, החזרה שלנו בתשובה. זה לא שחוזרים בתשובה וזהו, זה כל הזמן חוזרים בתשובה, כל הזמן. זה תמיד עבודה, ואני ממש מרגישה מבורכת שגילינו את העולם הזה. גיל 6 זה אומנם גיל צעיר, אבל זה תהליך שנמשך שנים על גבי שנים, ובכל כל הזמן רק תופס עוד כיוונים וכזה, אבל כן, אמונה זה משהו שהוא אצלנו בבית חזק, ואני אגב מאמינה שלא צריך להיות דתי כדי שיהיה לך את היכולת להתחבר לקדוש ברוך הוא. יש המון יהודים בישראל שהם לא דתיים לפי הספר, אבל יהודי זה יהודי. אבל יהודי זה יהודי, ויש לנו את החיבור הזה למקור הכי חזק בעולם. ואני חושבת שמישהו מכיר במקור הזה, גם אם הוא עדיין רחוק, גם אם הוא עדיין לא איפה שהוא רוצה להיות, עדיין אנחנו חלק אלוקה ממעל ממש, כן, הנשמה שלנו. ממש, ואני חושבת שזה מחזיק. ולבאי שזה גם מחזיק את אלי בשבי. אני לא יודעת. אלי לפני, אני לא יודעת איך הוא עכשיו, אבל לפני 7 באוקטובר הוא היה מאוד לא קשור כל העולם הזה. אבל לפעמים היה יוצא לו כזה, ברוך השם. ולא הייתי מבינה, כאילו, מה אומר ברוך השם? זה רחוק ממנו מאוד, אבל כן, ברוך השם, לפעמים זה גם יוצא לי יהודי, גם לא משנה יותר רחוק, ברוך השם. זה נקודה, הנשמה ממש. אומרת את זה. כן. את ראית בארץ שבדרך כלל יותר אנשים כן יותר פתוחים לקשר לקדוש ברוך הוא אחרי 7 לאוקטובר? בטח. איך את רואה את זה? יש לי חברות, אני למדת במקום מאוד מאוד חילוני, קוראים לזה רימון, זה בית ספר למוזיקה. וואו. ליד תל אביב, הכי חילוני שיש, אין מקום יותר חילוני לדעתי מהמקום הזה. וראיתי כל כך הרבה אנשים ברימון, שמתחילים לדבר יהדות. וואו. או מספרים לי, כי אני כאילו הדתייה היחידה בעצם, שהם התחילו לקרוא ברכות השחר, ותהילים, אז אני מפרסמת תהילים בסטורי שלי באינסטגרם, אז הם עושים לי לייק על הסטורי, קראתי,
מאוד, ממש. אני רואה את זה ברימון במקום הכי חילוני בארץ. וואו. אבל כן, אבל גם בסביבה שלי, בטח, זה חיבר את כולם. וואו. חיבר את כולם, אנשים חיפשו במה להיאחז. בתקופה הזאת, מה יחזיק אותם, ומצאו את זה, הרבה מצאו את זה. וואו. ואיך את מצליחה להיות הדתייה היחידה במקום כל כך חילוני? אני רגילה, גם אלפי מנשה איפה שאני גרה זה במקום חילוני. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי טובים שקרו לי בחיים, כי הדת שלי, היהדות שלי, אני בכל יום בחרתי בה, מחדש. וואו, אפילו בתור ילדה. כן. וגם כשלא עשיתי, גם שנים שלא עשיתי, בחרתי. ואני חושבת שבבחירה יש הרבה מאוד חופש. וברגע שוב, גם לגדול בבית דתי וללכת לבית ספר דתי ומקום דתי, יש בזה הרבה יתרונות. אבל גם להיות תמיד הדתייה היחידה, תמיד הנט הזר, יש בזה גם הרבה יתרונות, כי בעצם שום דבר הוא לא מובן מאליו. שום דבר הוא לא... בגלל שאימא שלי אמרה לי. רק כי אימא שלי זה, או רק כי כולם עושים, אני אלך לבני עקיבא רק כי כולם עושים, אני אלך לא יודעת, כל דבר, אני אשמור שבת רק כי כולם עושים. לא היה אצלי רק כי כולם עושים, כי אף אחד לא עשה. אז מה שקרה זה שבחרתי ביהדות שלי בכל יום מחדש, ובגלל זה אני מרשה לעצמי ללכת למקום כזה היום, שהוא חילוני, כאילו זה שלך, זה היהדות שלך, זה האמונה שלך. זה משהו שקשה לערער אותו, כן. וואו, וזה גם משהו שכולנו יכולים ללמוד. לא לעשות את זה רק בגלל שכולם עושים, אפילו שנמצאים במקום שכולם עושים את זה. כן. אבל לבחור את זה, לבחור. אני יהודייה ואני רוצה לעשות כל מה שהשם... וואו, מדהים, כן. וגם פה לא, אבל גם פה כאילו לא כולם עושים. אתם גרים פה באמריקה. יש מלא פיתויים, מלא... אתם הולכים, נוסעים 20 דקות, זו שכונה שלא יהודים. אז גם אתם בוחרים בזה. גם לבחור, לגור במקום כזה של דת, ששומר עליכם, זה גם בחירה. זה ממש, זה לא רק כי כולם עושים, אף אחד פה... 99% מהאנשים באמריקה הם לא עושים מה שאתם עושים. כן. וואו, את פשוט מקסימה ומדהימה. אוקיי, אז כאילו, רציתי לשאול אותך גם, אמרת שאת לומדת מוזיקה. מוזיקה גם עוזר לך בתקופה הזאת? ברור. איך? מוזיקה זה כלי לריפוי. אז זה מה שאת לומדת? כן. וואו. אני בעצם לומדת מוזיקה בשביל הקריירה. אבל זה כלי מרפא. אז היום, לפני 7 באוקטובר, מה שקורה זה יש לי עסק, יש לי ביזנס שעוזר לנוער דתי לפתח את היכולות שלו בעולם אומנויות הבמה, שירה, משחק, ריקוד, בלי שזה בעצם מתנגש עם הערכים הדתיים שלו. זה דבר שאני חוויתי הרבה בתור ילדה. ואני ראיתי ב3 שנים האחרונות, הקמתי אותו כשהייתי בת 17. וואו. כן, וראיתי ב3 שנים האחרונות שאני עושה אותו, כמה מוזיקה היא כלי מרפא, כמה מוזיקה היא מוציאה אנשים לפעמים מטראומות, ממש, וזה בא אליי הפוך על הפוך, כאילו בא אליי עכשיו בתקופה הזאת, ממש על עצמי, שאני יכולה לראות את הדבר הזה על עצמי, אז כל שיר שאני יוצרת בגלל המלחמה הזאת, זה מקום מנחם, זה מקום מרפא, כן, אפילו עשייה מוזיקלית, אנחנו יודעים את זה גם מהיהדות, גם חב"ד מאוד אוהבים את זה, ניגונים ושירה, ואנשים פה אמרו לי בשמחת תורה, שאלתי אותם, מה, רקדתם פה בשמחת תורה? אמרו לי, כן, רקדנו ובכינו, זה הייתה הסיטואציה. אבל אבל רקדנו בשמחת תורה, ב7 באוקטובר רקדנו. כן. כל פעם ששמענו משהו אחר מאיזה שוטר או מישהו שהיה לנו, קשר לחדשות, זה בדיוק מה שהיה. וואו. הם שרו הרבה ניגונים שקשורים לארץ. הם שרו, או ששרו אל תירא מפחד פיסיים, שרו דברים כאלה, שרו פרזייס 9 בירושלים, הם שרו כי, לא הפסיקו לשיר. לא הפסיקו לשיר, אפילו שבחרו ופחדו, וזה כל פעם ששמענו משהו אחר, זה שמחת תורה, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו בוכים ושרים. מדהים. אנחנו פוחדים ויש לנו תקווה, איך אומרים, מקווים. זה... תמיד זה גם וגם, כן, ומדהים,
אנחנו יכולים ללמוד מכם בארץ. אצלנו בשמחת תורה האחרון לא היו כמעט אנשים בבית כנסת. היה קשה לאנשים לבוא, לשמוח, לרקוד. רק ללמוד מכם, באמת. ובעצם צריכים לרקוד ולשיר בשביל אלו שלא יכולים. כן, כן, כן. לגמרי, אני מסכימה. Yeah. אז אם היה לך משהו, מסר, final message that you'd want to tell everyone, the women, the people that are listening, מה היית אומרת? הייתי אומרת שלא להפסיק להתפלל. אל תפסיקו להתפלל, אל תפסיקו לקוות. מה השם לתפילה של אלי? אליהו בן חנה. אליהו בן חנה. ולעילוי נשמת יוסף בן רצון. אלי בן 52, אז אפשר לקרוא את הפרק שלו, פרק תהילים שלו. צריך לקרוא את ה-53? כן. 53. ובאמת האחריות שהסיפור לא יישכח פה, איפה אצלכם, אצל המשפחות שלכם, זה עליכם. זה לא התפקיד שלי, אני מבחינתי עשיתי את שלי, העברתי את המסר, אתם תבחרו מה לעשות איתו. יוסי ואלי ונויה ויהל וליאן הם אנשים אוהבים, הם אנשים שאהבה, קיבלו תמיד את כולם, תמיד הנכיחו את האהבה שלהם, הביאו את האהבה שלהם לחדר, לא השאירו אותה לעצמם, ובגלל זה גם אני כל כך אוהבת את חב"ד, כי גם חב"ד הם מאוד כאלה, מקבלים את כולם, אוהבים את כולם, מחבקים כל חילוני שבעולם, באמת. זה למדנו מהרבא. וואו, מדהים. וזה פשוט, זה התפקיד שלנו. ככה נוכל לעשות קירוב ובאמת להביא את הגאולה, אני מאמינה. אמן, בעזרת השם. אהבת ישראל, בשביל ארץ ישראל, בשביל הגאולה שלמה. אז תודה רותם שהשבת איתי, כדי לחזק את כולנו ולמסור את המסר החשוב הזה, ותודה. תודה לך.